אני אזרחית ישראלית, גילי עוד מעט יהיה 37. אני לפני שעזבתי את ישראל עברתי לארצות הברית, גרתי בתל אביב בשכונת גן החשמל. בשנים שבהן גרתי בארצות הברית עבדתי לטובת המוסד ו-CIA. בתחילת עבודתי עבדתי בסוריה, בבניית הקשר בין ישראל וכוחות סוריה הדמוקרטית בצפון מזרח המדינה. ביקרתי באזורים האלה ב-2019 בשליחות מהמוסד וה-CIA. לאחר מכן התחלתי לעבוד בעיראק. עבדתי על הנושא של נורמליזציה, קידום נורמליזציה בקרב האופוזיציה הליברלית בעיראק, מכונים תשרים, והמשימה המרכזית שעבדתי עליה בתקופה האחרונה היא יצירת מתח ובעתיד לחימה שיעית בתוך עיראק.